אני פייק ניר. ואני עלי. אני המנחה להיום. מה קרה? ומה? מה קרה? קפלן עושה דברים של אנשים מבוגרים. הוא הפיל עליך את ה... כן. לפחות להפעם. בואו נקווה לטוב. אני לא מבטיח שיהיה טוב. לדעתי יהיה עוד יותר טוב, אבל בסדר. זה אתה אומר. אני... באמת שאין שום סיבה שתחשוב ככה. מה, קפלן הציב רף מאוד מאוד נמוך, אז... לא, זה אפשר לעקוב, אבל זה לא... טוב, ברגע שתרצו אפשר זה. אז הנה, דקה, אנחנו כבר עולים. ואחרי זה... זה רבע גמר, נכון? זה רבע גמר. המנצח פוגש אותך בחצי הגמר. אוקיי. אנחנו בלייב. היי פייסבוק, היי לכל מי שצופה בנו בפייסבוק. אנחנו גברים בטייץ, ואתם בטח שואלים את עצמכם, אם ראיתם בעבר את הפודקאסט הזה, מה היה אפשר לעשות כדי להפוך אותו ליותר שכונה ממה שהוא היה עד עכשיו, והנה זו התשובה שלכם. אני ניר אלהרר, או ידוע בכינויו פייק ניר, ואני מחליף את קפלן היום בהנחיית המרדף אחרי גורדון, המרדף אחרי אורן, המרדף אחרי מלך הטריוויה של גברים בטייץ, משחק הטריוויה המרגש שהומצא על ידי קפלן, אני מניח, נכון? אפשר להיות בטוחים בזה, לא? גורדון? די בטוח. לא, הקונספט של טריוויה היה כבר קיים בעבר. זה מעולה שחידשת לי עכשיו, כי אני הייתי בטוח שקפלן עלה על הקטע של לשאול שאלות טריוויאליות ולחכות לתשובות ולקבל נקודות בהתאם. באתי כדי לחדש. אני שמח שאתה פה, זה הערך שלך. I see your value now. אם מישהו יודע מה זה הקולבק הזה, זה העונה הראשונה, זה הפרק הראשון של העונה הראשונה. יופי. קיצר, אני כבר גולש, אתם רואים? אנחנו כבר במצב שכונה מקס. איתנו נמצאים כמובן שני האינפורסרס שלנו, גורדון ואורן. שלום לכם. וברכה. ושני המתחרים שלנו היום, גלעד אלקושי. שלום לך גלעד אלקושי. אהלן, מעניינים. מה המצב דרור חכימי? מעולה. אוקיי, אני לא מכיר אתכם כמו שקפלן מכיר אתכם, אז אני לא יכול לשאול שאלות כלליות כאלה, אז אני אשאל שאלות שאני אמציא. אלקושי, מה חשבת על זה שהוויקנד לא מועמד לגרמי? הוויקנד לא מועמד לגרמי, האמת שאני מכיר רק שיר אחד שלהם, אז לא כזה אכפת לי. אוקיי, דרור חכימי, אותה שאלה. אין לי מושג מה זה וויקנד. אוקיי, זה מוריד לך חצי נקודה. אני אגיד לך ככה, אם לא היה את רסלמניה 36, כנראה גם לא הייתי יודע מי הם בכלל. אוקיי, רק שתדעו שזה אלבום ממש מצוין. נכון? נבדוק את זה. יופי. טוב חברים, אתם רוצים להתחיל במשחק הטריוויה? אפשר. אתם לא חייבים, אתם יודעים, זה לא כאילו יש משהו על הכף, זה לא כאילו אנחנו מנסים להכתיר פה איזשהו מלך או משהו. כאילו זה די ברור שזה יהיה אורן, אז באמת שאין ממש רע. מה עם גורדון, מה? מה, גורדון ייפול בדברים החדשים. גורדון הוא נסיך. דוקס. טוב, אז מה סיכמנו שמי מכם מתחיל? לא סיכמנו, נראה לי אחד מהאינפורסרס צריך לבחור, לא? יאללה, אינפורסרס, אינפורס. יאללה, תנו לי רסלמניה מ-1 עד 10, על מה אני חושב? 9. עוד פעם, אוקיי, על איזה Survivor Series אני חושב? 90. 89. חשבתי על 91, אז 90, דרור אתה מתחיל. אוקיי, דרור מתחיל. אנחנו, כפי שכמובן שכחתי לציין, כי המצב פה באמת מזהיר, אנחנו בספיישל סדרת ההישרדות. כל השאלות הגעו לסדרת ההישרדות לאורך השנים, לדורותיה, ועוד דרכים להגיד את אותו דבר. אוקיי, שאלה ראשונה לדרור. האם אתה מוכן? כן. אנחנו מתחילים עם התקופה הקלאסית, עד 1995. אוקיי.
דרור, מי היה המודח הראשון אי פעם בסדרת ההישרדות? וואי, זו שאלה בעייתית. טוב, אני לא ממש יודע, אז אני אזרוק ניחוש סתם. בן ניוז בראון. אוקיי. מישהו רוצה להגיב על התשובה הזאת מהאינפורסרס? זה תלוי בהגדרה שלך להדחה, כי זה לא הודח אחד. גורדון כבר נותן לנו רמז שהתשובה של דרור לא נכונה, הוא זוכה ב-0 נקודות. המודחים הראשונים למעשה היו שניים, הרלי רייס והקסו ג'ים דאגן, בספירת חוץ כפולה. גורדון מאשר? בהחלט. טייטמן מאשר? נהדר, 0 נקודות, אנחנו ממשיכים הלאה. שאלה שנייה, בתקופה הקלאסית, לדור חכימי. את מי הדיח אחרון אנדרי הענק על מנת לזכות בקרב המרכזי בסדרת ההישרדות? וואו, זה ממש קלאסי. אנדרי הענק, סדרת הישרדות. מי הוא הדיח? טוב, נזרוק סתם, גם. לא יודע, אולטימט וורייר. מישהו מהאינפורסרס רוצה להגיב? אולי זה שכתב את הטריוויה יגיד. התשובה היא בם ביגלו. או כמו שהוא נקרא בהקלטות האדומות, במבה בייגלו, שזה נשמע דלישס. אוקיי, דרור עדיין עם 0 נקודות, אנחנו בשאלה האחרונה לתקופה הקלאסית בינתיים. איפה אנחנו כרגע? בואו נראה. אוקיי, דרור, בסדרת ההישרדות הראשונה ב-1987 היה גם קרב צמדים של סדרת ההישרדות, שבו אם אתה מצמיד את אחד מחברי הצמד, אז שני החברים בו מודחים בו זמנית. מי היו שני הצמדים ששרדו וניצחו? הצמדים שניצחו בסדרת הראשון, כן? הראשונה. גם אין לי מושג, שוב זורק שם של צמד רנדומלי מאז, פאוור אנד גלורי אולי? תשובה לא נכונה. תשובה הנכונה היא הקילר ביז והיאנג סטליונס. אוקיי, דרור חכימי, עברנו את התקופה הקלאסית, אתה נשאר עם 0 נקודות נכון לעכשיו. אנחנו עוברים לתקופת האטיטיוד, שזה משום המצוין אצלי כ-1997 עד 2005, אני חושב שזה אחד מהסטרצ'ים הכי גדולים שראיתי בחיים, אבל בסדר. זה לפי הגדרת קפלן, הוא הגדיר את התקופות, זה לא באמת האטיטיוד לאורך כל השנים האלה. That's cool, אין בעיה. אוקיי, דרור, בסדרת ההישרדות 1998 נערך טורניר להכתרת אלוף עולם חדש. מי נלחם נגד סטון קולד סטיב אוסטין ברבע הגמר של הטורניר? בוא נראה, זה היה דדלי גיים. מי נלחם נגד סטון קולד? אוסטין גצבאי היה שם. ברבע גמר אתה אומר? קשוח. זה, אני אאמר על ביג שואו? אתה סגור על זה? לא כל כך, אבל... יש לך את זה על קלטת וידאו, איך אתה לא יודע? כן, זרקתי אותם. זרקתי את כל הקלטות. וזרקת את הסיפור שלך להעפיל הלאה. גם הפילגש האכזרית שהיא טריוויה זורקת אותך בחזרה, ואתה מקבל 0 נקודות על שגיאה זו. התשובה היא אף אחד, הקרב בין אקספק לוויליאם ריגל הסתיים בטקו, ואפשר לאוסטין לעבור, לקבל ביי לחצי הגמר. הוא אמר את זה. הוא אמר, אבל הוא לא אמר שהוא לא נתן את זה בתור התשובה. אני שכחתי באיזה שלב הוא קיבל את הביי פשוט. אוקיי, שאלה שנייה, בתקופת הגישה, מי היו אמורים להיות שותפיו של ביג שואו בקרב ההדחות שלו מול הצוות של ביג בוסמן בסדרת ההישרדות 1999? השותפים של ביג שואו נגד ביג בוסמן? כן, מי היו אמורים להיות השותפים של ביג שואו? יכול להתערב איתך שהם עצמם לא זוכרים את זה. כן. זה כבר רמז מטורף, כאילו, אז...
זה כבר... איפה אמורים להיות השותפים של ביג שואו? לא יודע, נזרוק אש וקריסטיאן. לא יודע. זו תשובתך הסופית? כן, אין לי איזה משהו. אני אתן לך רמז, מדובר בשלושה אנשים. 3. לא יודע, too cool? לא. טוב, נאלץ לרשום גם את זה כשגיאה. התשובה היא קיינטאי והבלו מיני. הוא וואו. השביט אותם לפני הקרב וניצח את הקרב לבדו, כי מאוד מאוד חשוב לקבור את כל המיד קארד שמסביבך כשאתה getting over. זה מאוד מאוד חשוב, כמו שאנחנו עושים כרגע לדרור עם ה-0 נקודות שלו. סורי דרור. בריד עליי. אנחנו בשאלה אחרונה לתקופת הגישה, נכון? דרור, סדרת ההישרדות 2000, איפה התקיימה? 2000? וואו, איזה שאלות. איפה התקיימה 2000? בואו ננסה לחשוב, 2000 היה... לא זוכר אפילו מה היה ב-2000. מה היה ב-2000? היה באג 2000, מטוסים נפלו מהשמיים, מחשבים הפסיקו לעבוד, מכונות הנשמה הפסיקו לעבוד, היה זומבים, היה בלגן, אתה לא זוכר? היה גם בארצות הברית, הבחירות שם הלכו פייפן, אמרו שהמכונות בפלורידה השתנו. כן. אחד שבדיוק הפסיק לעבוד גם. זה גם איזה הימור, כאילו, קליפורניה. ובכן, תשובה לא נכונה, התשובה היא טמפה פלורידה, שזה סוג של ביזארו קליפורניה. כן. טוב, דור, אנחנו עוברים לתקופה המודרנית, 2006 עד ימינו אנו, עד ימי הת'נדרדום העליזים. מיד אני איתכם, רגע אחד, שנייה. אוקיי. אני הבנתי שכאילו את השאלות של הקרב שלא שודר, אני שומר רק כאילו אם מישהו מעצבן אותי, זה העניין. אולי תפסח עליהם לאור המצב הנוכחי. בסדר, אוקיי. אולי למישהו שיש לו נקודות. כן, אוקיי, בסדר. דרור, שאלה ראשונה מהתקופה המודרנית, 2006 והלאה. בסדרת ההישרדות 2006, ליטה קיימה את קרב הפרישה שלה מה-WWE. מול מי היא נלחמה והפסידה? קרב הפרישה של ליטה. 2006. 2006 אתה אומר. וואו, זה הכל כזה בליל של... טוב, טריש כבר לא הייתה ב-2006. אבל אתה באזור. הייתה באזור. אני באזור? אוקיי. אתה באזור אבל. אני באזור, אוקיי. באזור של טריש? לא... באזורים מסוימים של טריש. אפשר להגיד. לאור ה... כן. כן. לא יודע, נזרוק גם, אין לי מושג, נזרוק מישל מקול כזה. התשובה היא מיקי ג'יימס. מיקי ג'יימס. מרגיש שלא יכולתי לתת לך יותר רמזים ממה שנתתי. צר לי, אבל התשובה היא מיקי ג'יימס. ובכן, שאלה שנייה, בתקופה המודרנית. מי היה המודח הראשון בקרב ההדחות בין צוות DX לצוות Rated RKO? DX ו-Rated RKO. כן, מי היה המודח הראשון? DX ו-Rated RKO, המודח הראשון. לא יודע, אדג'? אתה בטוח? זה סדרת הישרדות. זה היה צוות DX וצוות RKO. זה היו שם עוד שניהם כמה. היה כאילו, היה נבחרת. כן, האמת היא הבעיה שאני לא זוכר כל כך מי היה איפה. כאילו מי התחרה חוץ מהצוותים המוכרים. טוב, לא זוכר, לא יודע. נקסט. התשובה היא מייק נוקס. מייק נוקס, וואו, זה שם. מייק נוקס.
אוקיי, שאלה אחרונה לתקופה המודרנית. אוקיי, מה היו הסעיפים המיוחדים, ה-stipulations, לקרב האליפות בין שון מייקלס לרנדי אורטון בסדרת ההישרדות 2007? סעיפים מיוחדים? כן, היה stipulation מאוד מסוים. 2, למען האמת. אוקיי. אני לא זוכר אפילו קרב כזה, האמת. שון מייקלס לרנדי אורטון? שון מייקלס, רנדי אורטון, Survivor Series 2007. וואו. שני סעיפים. אפשר להגיד שהיה חסר שם משהו, שבדרך כלל יש בקרבות של שון מייקלס. היה חסר שם משהו. היה חסר לי שם משהו, בוא נגיד ככה. אסור היה להשתמש בסופר קיק אולי? תודה רבה, אלוהים ישמור, אני נותן לך נקודה מלאה על זה, אני בסדר עם זה שאתה לא נותן אותה על הקטע השני. דרור קיבל נקודה. של 0 והרסת אותו, השחטת אותו. מה? לדרור היה עד עכשיו רצף של 0, והוא עכשיו הרס את כל זה. שברתי את הסטריק. The streak is dead. The streak is over. רגע, אתה מקבל קטגוריות בונוס, יש לו סיכוי להוסיף עוד כמה נקודות. מה אתה אומר? יש לו קטגוריות בונוס, הוא יכול לבחור, להוסיף עוד כמה נקודות. נכון. יאללה, נלך על קלאסית, אבל לא יותר מדי קלאסית, לא להירגע עם הקלאסיקות. להירגע עם הקלאסיקות, אז אתה אומר, אתה רוצה לבחור קטגוריה, אבל אתה גם רוצה לבחור קטגוריות בתוך הקטגוריה. בדיוק. הבנתי. אני לא יכול להבטיח כזה דבר. יאללה, קלאסית. אבל בחרת בקלאסי, בסדר. יאללה. נו, נראה. אגב, מה הייתה הסטיפולציה השנייה שם של הקרב ההוא? אם אורטון נפסל, הוא מאבד את התואר. בדיוק. כן. אוקיי. בקרב המרכזי, בסדרת ההישרדות 1991, בסדר? 1991 בסדר? התחרו הצוותים של LOD והביג בוסמן נגד הצוות של אסונות טבע ו-IRS. מי היו אמורים להיות חברי הקבוצה האחרים? מה זאת אומרת האחרים? במקום מי? הקרב היה 3 מול 3, במקור זה אמור להיות 4 מול 4, זה כל אחד חסר מישהו. מי היו האנשים שחסרים? וואו. זה סוג של הקרב שלא שודר כזה. אני אתן לך רמז, אוקיי? שניהם נפלו לטייקר ברסלמניה. רמז טוב. אז ג'ימי סנוקה וג'ק דה סנק? שמע, ג'ק דה סנק זה נכון. ג'ימי סנוקה זה לא נכון, אבל אני אתן לך הזדמנות לתקן את ג'ימי סנוקה. למשהו אחר. אוקיי. שהיה מול טייקר ברסלמניה. תזכיר לי מי הצוותים שוב? הצוותים היו... אוי, יופי, איבדתי את השאלה. ליג'ן אוף דום וביג בוסמן, ומהצד השני היה לך את אסונות טבע עם ארט קייק וטייפון ו-IRS. אוקיי. מי היה אמור להיות שם? בוא נראה. דרך אגב, ניר, בדיוק חשבתי עליך אתמול, כי הייתי באתר של WWE, יש להם מלא מבצעים לבלק פריידיי, ויש שם חולצה של ארטקייק במבצע. מעולה, אני לגמרי רוצה אותה. אולי אז בתקופה, אתה בטוח ששניהם נפלו לטייקר? כי אני חושב על כל היריבים של טייקר ואין שם מישהו מהתקופה ההיא. אתה אומר שיש. גורדון תגיד לו. גורדון פרמזון. תחשוב על אירוע ב-91 עם ג'ייק רוברטס, מאוד מאוד מרכזי, מאוד מאוד גרפי. ג'ייק רוברטס מרכזי וגרפי זה רק הנחש שלו נשך את רנדי סבג'. טוב, בזבזנו יותר מדי זמן על השאלה הזאת, חברים. אני נותן לך חצי נקודה. יאללה. בסדר? יש לך 1.5 נקודות. השני הוא סיד. סיד. עכשיו הוא נקרא בצרפתית סיד. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם התקופה הקלאסית.
כמובן ברגע שאני אמצא אותה. אוקיי. בואו נמצא אחת טובה. מה היה הקרב המרכזי בסדרת ההישרדות 1992? הקרב המרכזי בסדרת ההישרדות 1992. אני יודע על קרב אחד שהיה שם שהוא די מרכזי, אני פשוט לא יודע אם הוא המרכזי. אני מנסה לחשוב אם היו שם עוד קרבות יותר מרכזיים ממנו. טוב, אני אלך על שון מייקלס נגד ברט הארט. יש לך 2.5 נקודות. קולולו, קולולו. אלהרר, עכשיו אתה צריך ללכת להסתכל ולהקריא תגובות. זה הרגע... רוי הזיקרי רושם, מה עשיתם לקפלן? זה כי אין לי פייסבוק, אז אורן יצטרך לעשות את זה. אורן רוצה להקריא קצת תגובות? רוי הזיקרי, no קפלן, no party. רוי הזיקרי, מה עשיתם לקפלן? קוביץ', איפה קפלן? חגי קץ, שבת שלום חברים. זהו. אוקיי. יש פה איזה... אני ממש מצטער שאני לא קפלן, אני בוכה על זה שאני לא קפלן, השכם והערב, מבטיח לכם. כל אלה שלא איפה קפלן, we are taking over. אוקיי, אז זהו, היו לנו 3 שאלות לבחירתך? היו 2, לא? חסרה לנו אחת. היו 2, אנחנו צריכים עוד אחת. אוקיי. One more match. טוב, עכשיו צברת קצת נקודות ואני צריך להיפטר מהשאלות האלה, אז סבבה. הקרב שלא שודר. זה דווקא אחד קל, באמת, יחסית. טוב, לי זה קל. מה הקרב שלא שודר בסדרת ההישרדות 1994? קרב שלא שודר בסדרת ההישרדות 1994. זה לא קל, תסלח לי. לא. זה לא קל? לא. אין לי שמץ. Nothing. לתת שאלה? מה אתה אומר? לתת לו שאלה, כי אני זה שכתב את השאלות. סבבה. כאילו מה קרה שם? לא, אני אמצא שאלה. מצוין, הנה. יש לי שאלה, במקום השאלה הזאת. אתה מקבל שאלה עליי. בסדר, הפקת. שונגלר. ככה, סדרת ההישרדות 1994. מי היו השורדים בקרב בין הצוות של גאטס אנד גלורי נגד $1,000,000 טים? גאטס אנד גלורי וה$1,000,000 טים? וואי. אז לא ראית את האירוע הזה? ראית אותו על קלטת. הכל היה לך על קלטת. היה לי, אבל אתה יודע. גאטס אנד גלורי, אני אפילו לא יודע מי היה בגאטס אנד גלורי. $1,000,000 טים וגאטס אנד גלורי. גורדן, אורן, אתם רוצים לעזור לו קצת עם גאטס אנד גלורי? תעזור לו. מי היו השורדים? טוב, נלך על טדי ביאסי. סתם. אין לי מושג מי... התשובה היא קינג קונג בנדי, בן ביגלו לא, רק שניים. נתקעת שם. התשובה היא רק בם ו... רק שניים? רק שניים. אוקיי, הנה, יש פה טעות. ככה נראות התשובה שאני עושה את הריסרצ', אתה מבין? מגוחך. בכל מקרה, 2.5 נקודות, זה מה שדרור הצליח להוציא מהמרדף שלו. בסדר, לא נורא, שאלות האלה מאוד קשות, אני בטח לא יודע את השטויות האלה. גלעד אלקושי, האם אתה מוכן? יאללה. האם אתה ערוך? האם אתה מוכן? אוקיי, בואו נראה. סדרת ההישרדות הראשונה, אנחנו מדברים על התקופה הקלאסית כרגע, עד 1995, יס? שאלה ראשונה. סדרת ההישרדות הראשונה התקיימה בריצ'פילד, אוהיו. כמה פעמים סך הכל האירוע התקיים בריצ'פילד, אוהיו, לאורך ההיסטוריה? תודה. נלך על 3. 3 זו תשובה נכונה, גלעד זוכה בנקודה.
שאלה שנייה, בתקופה הקלאסית. במהלך סדרת ההישרדות 1988, באחד הקרבות התקיים דאבל טרן, כלומר מהפך של פייס להיל והיל לפייס. מי היו אותם מתאבקים שהתהפכו? אין לי שמץ של מושג. אולי ג'ק דה סנייק, מאצ'ו מן? לא יודע, סתם. אני אתן לך רמז. אני לא יודע. אני אתן לך רמז, מדובר בצמדים, לא בסינגל. אוקיי. אין לי מושג. ננחש סתם, קילר ביז גאטס אנד גלורי. יאללה. תשובה היא דמולישן ופאוורס אוף פיין. אוקיי, הייתי קרוב. הוא שהשותף שלי לסיקור האירוע הזה אהב את הקרב. אחלה. אוקיי, שאלה אחרונה לתקופה הקלאסית. בסדרת ההישרדות 87, מי היה אמור להיות החבר המקורי בקבוצה של הוגן במקומו של דון מרוקו? אין שמץ של מושג. רגע. וואלה, לא יודע. לא יודע. אבל צריך לנחש. איך על ריקי סטימבוט, אבל אני יודע שלא, אין מצב. מי זה? סופרסטאר בילי גרם. נכון. נשאר עם נקודה אחת, ואנחנו עוברים אני רק רוצה להגיד שאני ראיתי את סדרת ההישרדות 87 לפני יומיים, ואני לא זוכר מזה כלום, נשבע לכם. בפעם הראשונה כאילו ראיתי את זה, הידע שלי מתחיל מ-91 ומעלה, אין לי מושג, כאילו יש שם 4 קרבות מאוד מאוד ארוכים, ועדיין ראיתי את זה ואני לא זוכר מזה כלום. אני רוצה להגיד לכל האנשים שם בחוץ שמרגישים שהם לא זוכרים מספיק טוב, זה לא אשמתכם, הם פשוט עושים אירועים מספיק ממורבל, זה אשמתם, באמת. כן, זה מאוד שונה מהיום. יש למישהו משהו להוסיף מהאינפורסרס, חברים? אני מסכים איתך, כאילו זה עצוב שלאורך השנים הדבר היחידי שיותר בולט שאתה מדבר על סדרת ההישרדות זה 4 דוינקים, זהו, כאילו... איפה הקרבות הקלאסיים זה? אתה כבר לא זוכר אותם. ממש. תשמע, זה באמת כאילו, זה גם קרבות מאוד ארוכים, היה 4 קרבות באירוע, כאילו עד 90 ומשהו, כאילו, עד 91. היה כאילו איזה, וקרבות ממש ארוכים, ממש קשה להתרכז, כאילו, ולראות עד הסוף, היום, שאתה רואה את זה היום. תשמע, אם היית רואה את זה בתור ילד, כנראה שהייתי זוכר דברים או משהו. סדרת ההישרדות 88, היה שם קרב זוגות של הצמדים בהדחות וזה, 50 דקות, אני בכיתי בסוף, רציתי שיגמר. לגמרי, אני ממש מזדהה. 87 אותו דבר. חברים, אנחנו עוברים לאדיטוד ארה, 1997 עד 2005. אתה מוכן? בסדרת ההישרדות 2001 התקיים בטל רויאל, בו הזוכה מקבל חוזה מובטח לשנה, כלומר, הוא לא יפוטר בשנה הקרובה, שמסתבר צריך לזכות בבטל רויאל בשביל זה. טסט זכה בקרב הזה, את מי הוא הדיח אחרון על מנת לזכות בקרב? לא יודע. זרוק מישהו שהיה ב-2001. כן, אני יודע, אני רוצה שזה יהיה בכיוון. לא יודע, מאט הרדי. רוצה ניחוש אחר? זרוק ניחוש אחר. הוריקן אלמס? לא. צר לי, מדובר בבילי גן. שאלה שנייה. אוקיי. מתקופת האדיטוד. מה היה הקרב הפותח של סדרת ההישרדות? 2001. זה שאלות.
רגע. אני שם של מושג. אדג' מול טסט. תשמע, לא היית כזה רחוק. קריסטיאן נגד אל סנואו על האליפות האירופאית. בחיים לא הייתי זוכר את זה. לא נורא. לא שמעתי מה אמרת. שאלה שלישית ואחרונה לבינתיים, מתקופת הגישה. לא שמעת מה אמרתי בכלל? במשפט האחרון שלך. אמרתי לא נורא. לא נורא, וכאילו לא שמעתי. מגניב. באמת שאתם לא מפספסים יותר מדי. אוקיי, שאלה אחרונה לתקופת האליטוד, בינתיים. בואו נראה. בסדרת ההישרדות 2002. תא ההדחות המתאבדים השונים להתחיל אותו. עוד פעם, הוא לא שם. עוד פעם, תחזור על זה. אני ממש מתנצל, כנראה יש פה בעיות. אוקיי. סדרת ההישרדות 2002 היה Elimination Chamber. נכון. ראשון אי פעם, נכון? נכון. היו שני המתאבקים הראשונים להתחיל אותו. לא יודע, RVD וג'ריקו? או לא, רגע, שנייה. כאילו בטוח ג'ריקו. יש שם ג'ריקו. אולי לא, כבר לא זוכר. ג'ריקו ו-RVD, נו. אני לא זוכר. ג'ריקו ו-RVD? שמע, אחד מהם נכון. אני אומר, תן תשובה אחת סופית ותשנה אחד מהם. אוקיי. ג'ריקו ומייקלס. RVD וטריפל אץ'. לא. צר לי. ובכן. אנחנו עוברים לתקופה המודרנית, 2006 עד ימינו אנו. כמה יש לי עד עכשיו? יש לי עכשיו נקודה אחת כאילו? למי? לי. לך יש נקודה אחת, לדרור יש 2.5. נקודה אחת, כן. בינתיים דרור מנצח אותך עם 2.5 נקודות. מדהים. היה פעם טריוויה משפילה יותר מזאת אי פעם? הייתה אחת. אני השתתפתי בטריוויה הרבה יותר משפילה מזאת. אני הרבה יותר גרוע מכם בטריוויה, תאמינו לי. הייתה לי טריוויה שהצלחתי ב-19-1. זה עכשיו? וואו. אבל דבר אחד אפשר להסכים, אי אפשר להאשים את מי שחיבר את השאלות. לא, זה אי אפשר. אפשר להאשים את מי שהמציא את הקונספט של סדרת ההישרדות, זה כן. גלעד. כן. לא, בשום פנים ואופן אי אפשר להאשים. טוב, חברים, תקופה מודרנית, 2006 עד ימינו אנו. אוקיי. בסדרת ההישרדות 2000 או יומנגה נגד הצוות של לא שומע. שכלל את קיין, לא שמעתם. באמת? מההתחלה. לא שמעו את השאלה. אני ממש מתנצל. בסדרת ההישרדות 2007 התקיים קרב בין צוות אומאגה נגד הצוות של טריפל אייץ' שכלל את קיין, ג'ף הרדי, ריי מיסטיריו ו... JTG. כן? לא? הוא ענה, פשוט האינטרנט שלו תקוע. אוקיי. אז אני ממש במתח, זה JTG, לא? JTG, שוב. תשובה לא נכונה, תשובה אף אחד. אוי. זה היה אמור להיות מאט הרדי, אבל הוא נפצע בסמקדאון. הם החליטו להישאר 4. זה לא היה JTG. זה היה אף אחד, אמור להיות הרדי. זה לא קרה, אני אומר, בעצם.
כי, שוב, מגה שכונה, בשביל זה מתקשרים אליי כשרוצים לעשות את הדבר יותר בחאווה. אוקיי, איפה אנחנו לעזאזל? אוקיי, מול מי הגן CM Punk? לא שומע. אורן יתחיל להקריא את השאלות. על אליפות ECW בסדרת ההסתדרות 2007. נראה, לא שמעתי שום דבר מהשאלה. נראה, ברשותך, תן לי רגע לשאול את השאלה. רגע, אני חייב להגיד, אנחנו פה באיזה פרק היסטורי. נראה שאין ברירה. אחד מהפרקים היותר מוצלחים שהיו, כאילו, לא? טוב, השאלה שניר ניסה לקרוא היא כדלקמן. מול מי CM Punk הגן על את אליפות ECW בסדרת ההישרדות 2007? 2007. ג'ון מוריסון? אני אתן לך עוד הזדמנות. אוקיי. כי אנחנו נורא פיירים הפעם, כי זה שידור נורא מאתגר. לא, ברור, כן. אבל אני אתן לך רמז, זה לא היה רק יריב אחד. אוקיי. מגניב, אז ג'ון מוריסון ומיז. נכון. תשובה נכונה, גלעד. תשובה נכונה, ובזה גם תמה העזרה שלי, כי זה העזרה שלי שתקבל ממני בתור מנחה. אבל הייתם צריכים להגיד טריפל פרט, לא? לא. אני הולך על כזה, לא נותן לך גם את הפרשנות של הקרבות וזה, אני הולך על השאלות הקונקרטיות. Haven't the Jewish people suffered enough. אוקיי. צריכים להגיד, זה מאוד, כן. סליחה. טוב, ניר, בוא ננסה עוד פעם, נלך על זה. כן. או שלא. גורדון נעלם לגמרי. לא, ננסה עוד פעם. אני הולך על זה, בואו נקווה שאני אצליח. אוקיי. מי הוא המתאבק? מה? כאילו לא שומעים אותי, אין כלום. לא. שומעים, אבל אתה כזה כמו... אתה נמתח. לא, זה מעולה שזה מוקלט, כי עכשיו אני אוכל לבוא לבזק בינלאומי ולהראות להם בדיוק מה הם שווים, להראות להם בדיוק על מה אני משלם, ולמה אני לא צריך לשלם את זה. נראה, אני רוצה שההקלטה הזאת תגיע לבית משפט. ששדרו את הפרק הזה בבית משפט. בכל מקרה, מי המתאבק שהתחרה בקרב מסוג זה בפעם השלישית בסדרת ההישרדות לאורך השנים, בקרב שלא היה קרב הדחות? זה קרב מיוחד. מההתחלה. אוקיי. מי הוא המתאבק שהתחרה בקרב מסוג זה בפעם השלישית בסדרת ההישרדות לאורך השנים, והקרב עצמו לא היה סוג של קרב הדחות? אוקיי. עזרתי רק כדי להגיד שזה הניסוח הכי מפותל ומיותר ששמעתי בחיי. עכשיו, שלום. אתם לא גם לא אומרים, כי אי אפשר לדעת מה סוג הקרב, כי... הייתי אומר, אנדרטייקר בקרב ארון מתים, כן? אתה צודק לגמרי. מה נכונה? מגניב. ואתה מנצח בטריוויה, ידידי. 3 נקודות. זה סיום. התשובה המלאה היא שהוא התחרה בקרב ארון מתים גם בסדרת ההישרדות 92, גם ב-94 וגם ב-2008 מסתבר נגד ביג שואו, אבל כל הכבוד. אבל אני רוצה כאילו רק להגיד שב-92 זה לא היה נקרא קסקט מאץ', זה היה נקרא קופן מאץ', אבל עדיין בשביל העברים מאוד מבלבל. קרב ארון מתים. הבדל עצוב. בעברית זה די אותו דבר, כן. מגניב. טוב, גלעד ניצח עם 3 נקודות שמחצו את ה-2.5 נקודות של דרור באלימות. אם איכשהו אפשר להבין משהו ממה שאני אומר, אפשר לדבר על ברט הארט ושון מייקלס, אנחנו יכולים לעשות את זה, I guess, נכון? מבינים מה שאני אומר? שומעים לי באיזושהי צורה? משהו עם שון מייקלס וברט הארט. מה? מה, הם עכשיו בברקט כאילו, אחד נגד השני בטורניר הזה? נכון, אנחנו מדברים על טורניר הל"ג בעומר, שבו אנחנו מכתירים
את המתאבק האהוב ביותר על הקהל הישראלי. דרור, אתה הבנתי בחור של שון מייקלס, אני הולך לסנגר על ברט הארט. אתה רוצה להתחיל, דרור? באמת לא הכנתי שום דבר, אבל בגדול, שון מייקלס, מה אפשר כאילו להגיד? זה מתאבק הכי גדול בכל הזמנים, מיסטר רסלמניה, באמת עבר את כל ההישגים שיכולים להיות אי פעם, גם מבחינת ההאבקות שלו, תמיד היה מחדש, אפילו לקראת סוף הקריירה שלו, הוא נתן קרבות יותר טובים מאשר בתחילת הקריירה שלו, שהיה יותר צעיר. אז, ואם נדבר על ברט הארט הוא בהחלט מתאבק מאוד טוב, מתאבק טכני טוב, שהיה חוזר על אותם מהלכים בכל קרב שלו. ואין מה להגיד, שון מייקלס הרבה יותר טוב מברט הארט, אין מה להשוות בכלל. אוקיי, מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאני נותן את הגרסה שלי? אני רוצה להגיד שאני הולך, היה כיף. ביי אורדון, תודה שבאת. הלך. ממש מצטער. אני חושב ששברנו את גורדון. אני רוצה... בזק, I'm coming for you. אני רק רוצה להגיד, דרור, שזה לא כזה דפיניטיבי, כאילו, לי מאוד קשה לבחור בין שניהם. זה ממש לא דפיניטיבי, אני באמת נותן ממש כזה בפירור לשון מייקלס, כי אני חושב שמבחינת קריזמה, מבחינת כאילו פלואו של קרב, הוא נותן שהוא קרב אחר שהרבה יותר מתאים בעיניי גם כאילו להתקדמות של ההאבקות עם השנים. לדעתי הוא גם בכל הטורניר הזה, כאילו, קשה מאוד לעבור אותו. שון מייקל? דבר ראשון, אני חושב שאנשים משום מה זוכרים את ברט הארט בתור בן אדם שכולו הדלוקס וארמברס ומט רסלינג. הבחור היה עושה סויסייד דייבס ב-92, הבחור היה עושה דברים שהם גם אתלטים. כמובן ששון מייקלס, המובסט שלו והסלינג שלו הרבה יותר אקסטרווגנטי. אני לעולם לא תשמעו אותי אומר ששון מייקלס לא טוב ברסלינג. אני חושב שמי יותר טוב זה כבר עניין של טעם, כי אנחנו לא מדברים פה על תוצאות אמיתיות, אנחנו מדברים פה על אומן סך הכל. מה שמבחינתי עושה את ברט הרבה יותר חשוב וגדול משון מייקלס, זה הסיפור שלו והעובדה שהוא הגיע לאן שהוא הגיע על ידי להיות הכי טוב שמתאבק יכול להיות, ושון מייקלס הגיע לאן שהוא הגיע על ידי זה שהוא גם היה ממש טוב, אבל הוא גם לחש ובחש ושם רגליים ותקע מקלות, ועשה הרבה דברים שבגלל שהוא יכול מצא את ישו אחרי זה, הוא זוכה להגיד, אלה היו זמנים מעולים, זמנים מטורפים, הייתי בן אדם לגמרי שונה פעם, זה לא אני בכלל, זה לפני שמצאתי את ישו, זה לא אני, אנחנו התחבקנו הרי באמצע הזירה, אני בן אדם טוב, אני בחור טוב, אני ואדי היינו מדברים על ישו, זה היה נהדר. סלחו לי מאוד, שון מייקלס בסופו של דבר, בן אדם לא טוב, וברט הארט, כן, הוא גם לא בן אדם מדהים, יש לו שיגעון גדלות, הוא קצת לוקח את עצמו ברצינות מדי, אבל הבן אדם הזה נתן לביזנס הזה את כל מה שהוא ידע, הכיר, נשם ודמם, והעסק הזה ירק לו בפרצוף, הקליק ספציפי ירקו לו בפרצוף, וינס מקמן ירק לו בפרצוף, וגולדברג בעט לו את הפרצוף למדינה אחרת. הסיפור של ברט הארט לא הוגן, ובגלל ששון מייקל דאג שיהיה לו את הפמליות שלו ושיהיה לו את המהלכים הפוליטיים שלו מאחורי הקלעים, אז הוא דאג לזה שתהיה לו קריירה שהיא על הנייר הרבה יותר מרשימה, אבל ברט הארט היה תמיד ידוע בתור הבן אדם הכי מהימן שאפשר לתת לכל אחד לעבוד איתו. ברט הארט היה ידוע בזה שהוא לא פצע אף אחד, אף פעם. הוא נתן את כל מה שהוא יכל לביזנס הזה, והביזנס הזה לעס אותו וירק אותו החוצה באלימות ובחוסר רחמים.
ושון מייקלס בא לביזנס הזה, ניצל אותו בצורה גרוטסקית, וכן, הוא היה ממש ממש טוב ומגיע הרבה מהאקוליידס שיש לו, אבל בסופו של דבר מדובר פה על תקופה ש-94-95, אני פריטין, כן, אני בן 13-12 משהו כזה, את האלוף שמחזיק את החגורה, אני מעדיף שזה יהיה בן אדם שאני באמת מאמין שהוא טוב, ולא בן אדם שנראה לי מוזר שהוא טוב השבוע. נראה לי כילד, לי היה הרבה יותר טוב לראות את ברט הארט כאלוף מאשר את שון מייקלס. וזה הקייס שלי. ברט הארט בן אדם טיפה פחות מחורבן. ואני ניר. אני בעד ברט הארט, תמיד הייתי בעד ברט הארט. ברור שעכשיו שאתה מסתכל על הקריירה של מייקלס, שהוא עשה את הקאמבק ב-2002, אז אפשר לעשות את הנקודה של, טוב, תשמע, הוא הרבה יותר מדהים, כי הוא גם המשיך יותר זמן בקריירה שלו, ונתן קרבות הרבה יותר גדולים. מה שקרה לברט הארט זה פשוט עניין של נחס, עם הביתה לפנים מגולדברג. פעם היחידה בהיסטוריה שהוא... מה שקרה לברט הארט זה שהוא פגש את הקליק. יום בהיר אחד הוא פגש אנשים מהקליק, והם עשו את כל מה שהם יכולים, כדי לדפוק לו את הקריירה במיליון צורות. נכון, אבל אם אני מסתכל עכשיו על ה... אני לא הולך עכשיו לדבר על מונטריאל סקרוג'וב, אבל כאילו הבוקינג של WCW זה גם היה קווין נש, זה לא היה מישהו אחר. חד משמעית. כאילו זה אותם אנשים, זה אותם רחוב, ולשים ברגל. נכון, וכשאני מסתכל על התקופה, נקרא לזה תיאורה של ההיאבקות, במרכאות, כשברט הארט התחיל את הצעדים הראשונים שלו, רואים באמת בן אדם שעשה את המסלול מההתחלה ועד הסוף במטרה להגיע לאן שהוא הגיע, שזה לעבור מרוקי קטן ברום קטן בקנדה של ההאבקות, סטמפי רסלינג, להגיע למחלקת הזוגות, להראות שהוא יודע להיות דומיננטי גם שמה, להיות האלוף המשני, אחד מהטובים... שכחת את קאובוי ברט הארט באמצע. קאובוי ברט הארט, נכון. גם בתור אלוף משני, אלוף בן יבשתי הוא היה מדהים לפי דעתי, אחד מהמתאבקים היחידים שממש ביסס את התואר הזה בתור מישהו שאוקיי, מסתכלים עליו ואומרים, אוקיי, זה הבחור שעוד בהמשך יגיע למעלה, והוא עשה את זה, סמרסלאם 92, בהפסד, בקרב שהוא הפסיד בו, הוא יצטרך למלא את עצמו יותר גבוה מאשר מתאבקים אחרים שלא יכולו להגיע לנקודה הזאת, כמו שברט הארט ניצל לזה בשביל להגיע למעמד של אליפות עולם. ומייקלס גם כן, הוא גם כן היה קיים באותה תקופה, גם סוג של עשה את אותו מסלול, אבל עדיין אני אעמוד באיתני ואגיד שברט הארט עשה את זה עם השפעה הרבה יותר גבוהה, כי בתקופה ההיא גם כן זה היה נראה כאילו מייקלס רודף אחרי ברט, וגם כשהגיע הרגע המיוחד של מייקלס, שהוא זכה באליפות ברסלמניה 12, גם כן הוא עשה את זה בצורה שבסופו של דבר הוא יצא מניאק, כי בסוף הוא גם אומר לברט, תעוף לי מהזירה, זה הרגע שלי, וברט הארט לא עושה כזה דבר. אז אם מסתכלים על הקטע האנושי של הסיפור הזה, ברט הארט. אם מסתכלים על הקטע המקצועי של הסיפור הזה, ברט הארט, כי אני חסיד של ברט הארט. זה מה שיש לי להגיד. טוב, חברים, אם אתם רוצים להצביע בנוגע לשאלה הזאת, שון מייקלס או ברט הארט, אתם מוזמנים להסתכל בחשבון הטוויטר של גברים בטייץ, אני בטוח שקפלן מעלה כבר מיד את השאלה הזאת לשם, את הסקר הזה לשם. תוכלו להצביע שם. אורן טרייטמן, תודה רבה, תודה לגורדון, דרור חכימי, תודה רבה, better luck next time, גלעד אלקושי, תסתכל כרגע על היריב שלך, אורן טרייטמן, בחצי הגמר, כן, הלך הכל, כן. היה אסון, קפלן, אני מקווה שאתה מבסוט, היה אסון מוחלט, מצטער על זה, ושיהיה לבריאות. בת שלום. היה פרק נפלא, חברים. ביי ביי. תודה. ביי ביי. ביי.